שמי אורטל נאמן, אני הרופאה אחראית, מנהלת היחידה להיריון בסיכון באסותא באשדוד. נושא השיחה שלנו היום הוא על דבר שמעניין הרבה נשים שבאות ללדת אצלנו. אני שייכת לצוות המילדותי ועובדת גם בחדר לידה. למעשה הרבה נשים היום באות לבית החולים, ללדת, זה דבר פיזיולוגי, נחמד, החוויה הכי טובה שאנחנו מצפים לה. ומאוד חוששות מהנושא של התערבות במהלך הלידה, כל הנושא של לידה בבית חולים, יש בה את כל הנושא הרפואי, ובעצם היום אני רוצה לדבר איתכם קצת על באמת מתי התפקיד שלנו כרופאים הוא בחדר לידה, ובעצם מתי נדרש רופא בחדר לידה ומאיזה סיבות. אז קודם כל, כמובן אתן יודעות שכשאתן באות לבית החולים, אנחנו כרופאים או כצוות מטפל, מטפלים למעשה בשני מטופלים. אנחנו מטפלים גם באישה שבאה ללדת או באה לבית חולים מסיבה אחרת, ואנחנו מטפלים גם בעובר. בעצם יש לנו מטופל אחד שהוא שניים, וזה העקרונות שמנחים אותנו לאורך הדרך כשאנחנו מטפלים באישה בהיריון. אז אנחנו מטפלים בשני מטופלים, ובעצם התפקיד של הרופא בחדר לידה הוא רב סיבתי, והוא מתחלק לכל מיני עיתויים במהלך הלידה, וקצת אני רוצה להסביר לכם על סיבות שבהם אנחנו הרופאים כן מתערבים לפעמים בתהליך של הלידה. אז בעצם אנחנו מדברים על התפקיד של הרופא בשלושה עיתויים חשובים. אחד מהם הוא בעצם לפני הלידה, ותכף נדבר על הנסיבות שבהם זה קורה. אחד הוא כמובן במהלך הלידה, כשאתם בתוך חדר לידה ובעצם בתוך תהליך של לידה. לידה זה דבר פיזיולוגי, רובנו היום מדברים על נושא של תהליך של לידה טבעית, אבל היום בסטנדרטים שלנו, כשאנחנו מצפים שאישה תבוא ללדת ותלך הביתה בידיים מלאות, בריאה וטובת לב עם הילוד החדש שלה, אנחנו למעשה לפעמים זקוקים לאיזה שהם פרמטרים שבהם אנחנו יודעים לנטר את הלידה ולעקוב אחרי גם האמא וגם העובר, כדי שהדבר הזה יקרה. וכמובן, הנושא של אחרי לידה, אחרי לידה יכולים לחול כל מיני דברים שאנחנו פחות אוהבים, קצת פחות צפויים, ולפעמים הם גם מצריכים איזושהי התערבות של רופא שנועד בעצם לשמור על האישה. אז מתי אתם צריכים אותנו לפני הלידה? מתי רופא צריך להיכנס לתמונה? הרבה נשים עוברות הריון, רגיל, תקין, ולמעשה הן מגיעות לחדר לידה, כשהן בעצם בתהליך של לידה פיזיולוגית, בין אם זה צירים או ירידת מים, הן מגיעות כבר לבית החולים, ואנחנו מקבלים אותן במצב של לידה. אבל לפעמים, ולא מעט מקרים, יש מצבים שבהם אנחנו צריכים להכיר את האישה או לראות את האישה עוד לפני שמתחיל תהליך הלידה, ולמעשה הרופא צריך לעשות הערכה מבחינת הלידה, ועל איזה דברים אני אתייחס. אז למעשה יש כמה מקרים שבהם רופא צריך להכיר את האישה לפני, כדי שהוא יוכל לקבל החלטה נבונה איך לנהל את הלידה, או איזה סוג של התערבות צריך אם בכלל. ואנחנו מדברים בעיקר על נשים שיש להם הריון, שיש בו איזשהו סוג של סיכון. סיכון זה מילה נורא מפחידה, אבל למעשה כל מצב שהוא לא מצב רגיל לחלוטין, הוא מבחינתנו הריון שמצריך השגחה מיוחדת. ולמעשה, איזה מצבים יכולים לעניין אותנו הרופאים לפני? אז קודם כל אנחנו מדברים על כל מיני מצבים שבהם המצג של העובר הוא לא מצג רגיל. כפי שידוע, העובר במצג הרגיל שלו נמצא במצג ראש, זאת אומרת שהראש הוא כלפי מטה, וזה למעשה החלק הראשון שיוצא במהלך הלידה, וזה ברור ומובן, הראש הוא החלק הכי גדול של העובר, ולכן זה החלק שאמור לצאת לראשונה. ולפעמים ישנם מצבים שיש מצגים לא תקינים, לא רגילים, שבהם בעצם העובר מציג לנו לא את הראש שלו, אלא חלקים אחרים. המצג אולי הכי שכיח שרובכן מכירות, זה מצג עכוז, שבו בעצם העובר שוכב כשהעכוז הוא החלק המקדים שלו, או מצגים אחרים שהם פחות שכיחים, כמו מצג רוחבי. מצג עכוז זה בעצם מצב שמצריך מאיתנו איזושהי התייחסות, מכיוון ש זה לא מצג רגיל, זאת לא לידה לגמרי רגילה, ולמעשה כשיש מצג עכוז יש כמה אפשרויות. ולכן במצב כזה אנחנו רוצים להכיר את האישה לפני, כדי לקבל איתה ביחד החלטה מהי הדרך הנכונה לנהל את הלידה הזאת, בין אם זה ניסיון להפוך את העובר, ללדת אותו במצג עכוז, שזו גם אופציה,
או לעשות ניתוח קיסרי. אז זה מצב שהוא לא מאוד נדיר, ואנחנו מתמודדים איתו כמעט כל יום בחדר לידה. נשים שיש להם הריונות של תאומים, שנמצאות בדרך כלל במעקב הריון קצת יותר תחוף, ולמעשה לקראת הלידה אנחנו רוצים לדעת נתונים כמו שבוע ההיריון, המשקל של הילודים, המצג שהם נמצאים בו, וזה כדי להחליט מהי האופציה הנכונה לאותה אישה, האם היא תלד בלידה רגילה, שהיא בהחלט אפשרית ומקובלת בלידת תאומים, או לעשות ניתוח קיסרי. זה דברים שאנחנו צריכים מראש לדעת ולהחליט יחד עם האישה, ולקבל את ההחלטה שהיא הכי נכונה בשבילה. הנושא של הגודל של העובר. זה חשוב שלפני הלידה אנחנו נעשה איזושהי הערכה של הגודל של העובר. אפשר לעשות את זה בכמה דרכים, והדרך הכי טובה היא לשלב כמה מהן ביחד. יש הערכת משקל שהיא קלינית, שבה הרופא או המיילדת מעריכים את הגודל של העובר במישוש מבחוץ. רובנו שאנחנו מנוסים במקצוע יכולים לעשות את זה בצורה די טובה, ולהעריך את המשקל של העובר במישוש. כמובן שאנחנו נעזרים גם במכשיר של האולטרסאונד כדי לעשות הערכת משקל, שאנחנו יודעים שהיא לא מדויקת, אבל היא נותנת לנו מידע חשוב. למה זה חשוב לנו? כי יש מצבים מיוחדים שבהם יש או עריכת משקל נמוכה במיוחד, או עריכת משקל שהיא גבוהה במיוחד, והדבר הזה יכול להשפיע על האופן של הלידה. מאוד חשוב לנו לדעת מה ההיסטוריה של האישה, מה היה לה בלידות הקודמות, איך התקדמו הלידות הקודמות, האם הן היו לידות טבעיות או לידות קיסריות, כל הדברים האלה משפיעים מאוד על המהלך של האישה בחדר לידה. מאוד חשוב לנו, כפי שהזכרתי מקודם, להשתמש במכשיר האולטרסאונד לפני הלידה, והוא עוזר לנו בכמה דברים שהם מאוד מאוד חשובים למהלך הלידה או להחלטה על אופן הלידה. כפי שהזכרתי מקודם, הנושא של הערכת משקל, שהיא חשובה לנו, בעיקר במקרי קיצון של הערכת משקל מאוד גדולה, שבה יש איזשהו שיקול דעת, האם ניתן לאפשר לאישה ללדת בלידה רגילה או לא. חשוב לנו גם לדעת, כפי שהזכרתי מקודם, את המצג של העובר, האם הוא במצג ראש או במצג אחר. זה חשוב על מנת שנדע לנהל את הלידה בצורה נכונה. וגם חשוב לנו מאוד לדעת את המיקום של הדבר שנקרא שיליה. לעתים יש מצבים שהשיליה נמצאת במיקום שהוא לא תקין, כמו שיליה נמוכה או שיליית פתח. הדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי לנו לדעת. רוב הנשים שעושות מעקב הריון סדיר למעשה יודעות מראש את הדברים האלה, אבל ישנם מצבים שאו שהאישה לא יודעת מראש, או שלא נעשתה הערכה נכונה, והנושא הזה הוא מאוד חשוב, כי הוא יכול להשפיע על האופן שבו אנחנו נמליץ לאישה ללדת. זירוז, זו מילה שמדברים עליה הרבה, שומעים אותה הרבה. זירוז הוא למעשה מצב שבו אנחנו חושבים ומחליטים וממליצים לגרום ללידה לקרות בעצם לפני שהיא מתחילה באופן טבעי. זה תהליך די שכיח במדינות כמו מדינת ישראל. הוא קורה בערך אפילו בחמישית עד רבע מהלידות שבהם יש איזושהי סיבה רפואית שאנחנו חושבים שכדאי לילד את העובר לפני שמתחילה לידה רגילה. אז קודם כל אנחנו צריכים לאתר את הסיבות שבגללן אנחנו נמליץ לעשות תהליך שכזה, בין אם זה שבוע הריון מאוד מתקדם, בין אם זה בעיות שיש לאישה כמו בעיות של יתר לחץ דם או סוכרת, או מצבים שבהם אנחנו חושבים שהעובר הוא גדול ועדיף שהוא ייוולד לפני, כל מיני מצבים שבהם אנחנו חושבים מפאת העובר או מפאת האישה שכדאי לילד אותה לפני, מצבים של מצוקה עוברית וכולי. הדברים האלה, דברים שאנחנו רוצים לדעת אותם מראש כדי להחליט האם לבצע תהליך של זירוז. במידה והחלטנו החלטה שכזו, זה מאוד מאוד חשוב לנו לדעת מתי לעשות את זה. באיזה עיתוי של ההיריון אנחנו רוצים לילד את האישה מבחינת שבועות ההיריון, וזה כמובן תלוי בסיבה שבגללה החלטנו לעשות את הזירוז. אחרי שקיבלנו החלטה ביחד עם האישה שאנחנו רוצים לגרום לזירוז, יש לנו החלטה לא פחות חשובה לדעת איך לעשות את זה. הדבר הזה ניתן לעשות אותו בכל מיני שיטות, גם תרופתיות וגם מכניות, ובעצם אנחנו לוקחים את מכלול הדברים של הרקע של האישה, העבר המילדותי שלה, המצב שלה, התנאים שהיא מציגה כשהיא מגיעה אלינו מבחינת התנאים ללידה, ובעצם ביחד עם האישה אנחנו מקבלים החלטה מהו האופן הכי נכון לבצע את השראת הלידה, ויש כאמור כמה שיטות.
אז זה דברים שחשובים לנו להכיר את האישה ולדעת, ואנחנו נתערב בה במצבים שלפני הלידה. נשים שהגיעו לחדר לידה, בין אם זה קרה באופן טבעי או לא, במהלך הלידה נזקקות להתערבות רפואית מדי פעם, בגלל כל מיני סיבות שונות ומשונות שאני ארצה לספר לכם עליהם היום. אז קודם כל, כמובן, כל הנושא של הקלת כאב. הנושא של הקלת כאב בלידה או הרדמה שמבצעים במהלך הלידה הוא נושא מאוד מאוד חשוב. הרבה מאוד נשים היום נעזרות בהקלת כאב, החל מגז צחוק או חומרים של טשטוש, או אולי השכיח ביותר זה אפידורל. למעשה, הרדמה אפידורלית היא מאוד מאוד שכיחה, ויש מקומות שהיא מגיעה אפילו עד ל-90% מהנשים שמשתמשות בה במהלך הלידה. יש לה הרבה יתרונות, ולמעשה, הרדמה אפידורלית מתבצעת על ידי רופא שהוא רופא מרדים. בחדר לידה נמצא תמיד רופא מרדים זמין, והוא למעשה זה שמבצע את ההרדמה. שוב, זה נתון לרצונה של האישה וגם שיקול דעת רפואי, האם הדבר הזה הוא חשוב וחיובי להתקדמות של הלידה. דבר נוסף שאנחנו כרופאים שמים לב אליו ומתייחסים אליו בזמן שהאישה היא בחדר לידה, למעשה הנושא של התקדמות הלידה. אנחנו יודעים שללידה פיזיולוגית רגילה יש קצב התקדמות מסוים שסטטיסטית הגיעו לקצב ההתקדמות של הלידה הזה, ואנחנו בעצם משגיחים ורואים שאישה שהיא בלידה מתקדמת בקצב הנכון בתהליך הלידה. הדבר הזה מושפע מהרבה דברים, הוא מושפע מאוד ממספר הלידה שהאישה נמצאת בה, ואני אסביר. אישה שנמצאת בלידה ראשונה, יש לה לידה של הקצב התקדמות שונה מאישה שהיא נמצאת בלידה חוזרת, ולכן גם בהתאם רמת הציפיות שלנו מההתקדמות של הלידה שלה, היא למעשה מתחשבת בשבוע ההיריון, באופן שבו היא ילדה בפעמים הקודמות, וגם איזה מספר לידה מדובר. אנחנו כרופאים אמורים להשגיח מהצד ולראות שאכן קצב הלידה מתקדם בקצב הרצוי, וככה אנחנו למעשה יודעים אם זה מצריך מאיתנו התערבות. אז איזה סוגים של התערבות אנחנו יכולים להשתמש בה כדי באמת להתערב אולי קצת בקצב של התקדמות הלידה? אז זה מושגים שאנחנו משתמשים בהם הרבה פעמים, זה מצבים שאנחנו מחליטים לפקוע את המים, אם אישה נמצאת בתהליך של לידה ואנחנו חושבים שאולי אנחנו רוצים לקדם אותה קצת יותר ולגרום ללידה להתקדם בקצב קצת יותר מהיר, לעתים אנחנו מציעים לה ויכולים לבצע פעולה שנקראת פקיעת מים. זו פעולה די פשוטה, היא פעולה מכנית שבו הרופא למעשה בודק את האישה ופוקע את המים. הדבר הזה יכול קצת להחיש את הקצב של הלידה. הצירים שמובילים ללידה למעשה נגרמים בגוף על ידי חומר שמופרש באופן טבעי אצל אישה בלידה. החומר הזה נקרא אוקסיטוצין. הוא למעשה אחראי על התפתחות של לידה באופן טבעי ולהתקדמות של הלידה. ולמעשה, אחת הדרכים שבהם אנחנו יכולים להתערב בתהליך של לידה, אם אנחנו מרגישים שקצב ההתקדמות הוא לא נכון, זה למעשה לחזק את הצירים של האישה, להעצים אותם, לחזק אותם, לגרום להם להיות יותר סדירים, ואנחנו יכולים להשתמש באותו חומר שהיא מפרישה באופן טבעי מהגוף שלה, ולתת אותו בצורה מלאכותית, לתת אותו דרך הווריד כתרופה, שנקראת באותו שם אוקסיטוצין. השימוש באוקסיטוצין הוא למעשה נתון לשיקול דעת של הצוות שמטפל באישה, ובדרך כלל הוא נמצא בהחלטה של רופא. לעתים, כשהלידה מתקדמת ומגיעה ממש לחלק האחרון שלה, מסיבות שונות ומשונות, החל ממצבים שיש חשד למצוקה עוברית, או מצבים שבהם האישה מתעייפת, היא לא יכולה ללחוץ, לעתים אנחנו, כדי להכיש את התהליך הזה, אנחנו יכולים להשתמש באמצעים שונים כדי לגרום למשהו שנקרא לידה מכשירנית. הדבר אולי הכי מוכר והכי נפוץ זה שימוש במכשיר שנקרא ואקום. לידת ואקום היא לידה מכשירנית. היא לידה שבמצבים מסוימים בלידה, כשהלידה היא ממש ממש כמעט בסופה, יכול מאוד לעזור על מנת לקצר את הלידה ולהביא לתוצאות טובות יותר. הדבר כמובן נעשה בשיקול דעת רפואי והחלטה של רופא. לעתים לא ניתן לבצע לידה מכשירנית, ומסיבה כלשהי במהלך הלידה, בין אם זאת סיבה של חוסר התקדמות של הלידה, או בין למשל מצב שבו יש מצוקה עוברית, שזה דבר שלצערנו קורה לפעמים לא מעט, אנחנו מחליטים לסיים את הלידה,
בניתוח קיסרי. ההחלטה לניתוח קיסרי היא החלטה שמתקבלת בדרך כלל על ידי הרופא, שלוקח כמכלול את המצב, וכמובן בהסכמתה של האישה, מחליט שהדרך הטובה ביותר היא לעשות ניתוח קיסרי, שמבוצע כמובן על ידי הרופא. במהלך הלידה, אנחנו כמובן, כפי שציינו מקודם, מדברים על שני מטופלים, אז אחד הדברים החשובים שאנחנו עושים במהלך הלידה זה למעשה להעריך את המצב של העובר. העובר בזמן הלידה הוא כמו רץ מרתון. הוא רץ ורץ במשך שעות רבות, מתעייף, יש הרבה צירים. הצירים מעייפים לא רק את האימא, אלא גם גורמים לירידה מסוימת בתפקוד של השליה, ולכן גם הצירים משפיעים על העובר. ולעיתים כמו רץ מרתון, הוא יכול באמצע הדרך קצת להתעייף. ולפעמים אנחנו נתקלים במצבים שאנחנו רואים שהעובר הוא מתקשה מאוד, והוא מפתח מצב שאנחנו קוראים לו מצוקה. על מנת לדעת שזה קורה, אנחנו משתמשים במכשיר שנקרא מוניטור עוברי. כל אישה במהלך הלידה מנוטרת. כשלמעשה הבאתי לכם פה דוגמה של איך נראה מוניטור במהלך לידה, או גם לא במהלך לידה, מוניטור בכלל. ולמעשה, אם תראו, יש שני גרפים, אחד עליון ואחד תחתון. הגרף התחתון הוא גרף שמתאר לנו את מצב הצירים. הוא עוזר לנו להחליט האם הצירים הם מספקים, בתדירותם או בעוצמתם. הוא עוזר לנו בעניין הזה. והחלק העליון של הגרף הוא למעשה גרף שרושם את הדופק של העובר. בעזרת המוניטור העוברי אנחנו יכולים כל הזמן לדעת שהעובר בפנים מרגיש טוב. וכשהוא לא מרגיש טוב ומתחיל לאותת לנו בדרכים שונות, כמו הופעה של האטות או שינוי בקצב הלב, אנחנו יודעים שאולי מתפתח מצב של מצוקה עוברית, ואנחנו פועלים בהתאם על מנת לא להגיע למצב שיכולה להיות פגיעה בעובר על הרקע הזה. מוניטור עוברי הוא אבן יסוד של מעקב אחרי לידה בחדר לידה, ומשתמשים בו באופן סדיר. אז אחרי הלידה המוצלחת, עדיין לא יצאנו מהיער כמו שאומרים, ועוד כשעתיים אחרי הלידה, האישה נמצאת בחדר לידה בהשגחה, מפאת כל מיני סיבוכים שאנחנו יודעים שהשכיחות שלהם היא גבוהה יחסית בזמן הזה אחרי הלידה, וגם כאן היא צריכה להיות בהשגחה רפואית, בין אם זה של המיילדת או בהתערבות של הרופא. ואיזה דברים הם משמעותיים? אחד זה הנושא של תפירה. הרבה נשים במהלך הלידה יכולות לסבול מקרעים בתעלת הלידה, או שלעיתים מבצעים חתך בזמן הלידה, ולמעשה את הדבר הזה צריך לתקן די בסמוך ללידה. לעיתים יכולה לעשות את זה גם מיילדת, אבל בדרך כלל איזה תפקיד של רופא במהלך הלידה. עוד דברים שצריך לשים אליהם לב, זה למעשה אחרי הלידה, אחד הסיבוכים הקשים שאנחנו רוצים להימנע מהם, זה מצב שבו בעצם הרחם צריך להתכווץ, לחזור לקיבוץ תקין אחרי שהוא יתרוקן מההיריון, ובכך למעשה להפסיק את הדימום שיש אחרי הלידה. מצבים שיש בהם דימום מוגבר אחרי הלידה הם מצבים שמאוד מאוד מעוררים את תשומת הלב שלנו, כי הם יכולים כמובן לסכן את האישה מאוד, עד כדי אפילו לפעמים סכנת חיים. ולכן המעקב אחרי הלידה מבחינת הדימום הוא מאוד מאוד חשוב, הוא מצריך השגחה די תכופה לפחות בשעות הראשונות, ובמידה וקורה מצב שחושבים שיש דימום מוגבר, אנחנו מתערבים ובודקים מה המקור של הדימום, האם יש סיבה לטפל באישה במשהו נוסף כדי למנוע את הדימום. אז בעצם מה שרציתי לשתף אתכם היום, זה שבסך הכל לידה זה תהליך פיזיולוגי, טבעי, רוב הנשים עוברות אותו בצורה מוצלחת ונעימה, כולנו רוצים שיהיה לכם חוויה טובה של לידה, אבל צריך לזכור שבמיוחד בימינו אנחנו רוצים שכולם ילכו הביתה בשלום, ולכן על התהליך הזה שהוא פיזיולוגי ותקין, צריכה להיות גם איזושהי סוג של השגחה, על מנת שבמצבים מסוימים שבהם תהיה חריגה מהפיזיולוגיה הזאת, יהיה מישהו שישים לב לזה ויוכל לעזור ולטפל. אז בהצלחה לכולכם.